ערב טוב לכולם, לפני תפילת ערבית, כמה מילים. הכינוס הזה מסביב לרבני תורת הארץ הטובה, הוא בא למלא חיסרון שהיה לנו מאז שנסתלקו מאיתנו גדולי המנהיגים. עם ישראל שזקוק כעת בתקופה של בניין ובתקופה של מאבקים, זקוק להרבה כוח והרבה הכוונה, עלול היה להתחלק ולהיפרד לקבוצות שונות שבכל מקום שומעים מסרים שונים או פרטיים, אבל המהלך הכללי של תורה גואלת, תורה בונה, תורה שעומדת בפרץ ויש לה מה להגיד על כל דבר, זה היה עלול להיעלם. זכינו והוקמה קבוצה של תלמידי הרב צבי יהודה זצ"ל, שכולם עוד הספיקו ללמוד אצלו, ספגו לא רק את הדברים אלא את הרוח, את הידיעה שאנחנו נמצאים במהלך של גאולה, ובמהלך הזה צריכים להשתתף, לא רק לעמוד מהצד, אלא לדעת שכל אחד מישראל הוא חייל של ריבונו של עולם, אלה שבעולם התורה ואלה שבחוץ. אבל התורה היא זאת שעומדת כשורש לכל הדברים. בלי אמונה בתורה עלולים להתבלבל ולחשוב שאנחנו עם ככל העמים. התורה שלנו היא לא תורה של גלות. בגלות התפקיד של התורה היה לתת לנו לשרוד, להתקיים. עכשיו התורה בונה, ובבניין של הארץ כל אחד שותף בכל מקום שהוא נמצא, בצבא, ברפואה, במדע, בהנהגה, כל אחד צריך לדעת שהוא ממשיך את התורה. תורה של ארץ ישראל היא תורה של חיים, וחיים זה כל העם. הרב צבי יהודה הזכיר פעם שיש שלושה דברים, שלושה מושגים שנזכרת בהם המילה שלמה: תשובה שלמה, גאולה שלמה ורפואה שלמה. וכמו שבגאולה זה בא כמעה כמעה, כך גם התשובה היא כמעה כמעה. אנחנו מאמינים שכל עם ישראל יחזור אל התורה, גם אלה שמנסים לבדוק אם התורה תורת אמת על ידי שהם נלחמים בה. הם רוצים לבדוק כמה הכוח של התורה הוא אמיתי, וכמה אלה שהולכים אחריה הם מאמינים בזה ומוכנים להיאבק על זה. כשהם יבחרו שכאן יש תורת אמת, גם הם ילוו אלינו. בעזרת השם נעשה ונצליח ונזכה לראות שהשם איתנו, מוביל אותנו, ובזכות האחדות שלנו נזכה לויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, ומתוך זה נשמע את דבר השם מתחדש בימינו בארץ הזאת במהרה.